הגעתם לאירוע. אוכל טוב? יש. מוזיקה טובה? יש. בסך הכל נחמד. אבל משהו חסר, משהו מתפספס. אין חיבור בין המשתתפים, אין תוכן משמעותי. אתם כבעלי האירוע מתרוצצים בין המשתתפים ומשתדלים להנים את זמנם ועדיין משהו חסר. שלום, אני שלומית שווימר, אומנית, מעצבת תכשיט מצויר ומנחת סדנאות לאירועים. מניסיון של שנים בחינוך מצאתי כי זמן היצירה הוא מפתח להתפתחות. ובכל אחד מאיתנו מסתתר לו אומן קטן. לא תמיד אנחנו מאפשרים לו לצאת, אבל כולנו מאושרים לגלות אותו. היום אני רוצה להציג בפניכם את הסדנה הייחודית שלי. סדנה שתיתן תוכן איכותי לאירוע שלכם, שתחבר בין המשתתפים, שיהיו שמחים ומרוצים, וכל זה באווירה נעימה ומרתקת, שתשאיר בפי כל האורחים שלכם טעם בלתי נשכח. הרבה פעמים אני נתקלת בבעלי אירוע נבוכים שמתרוצצים בין האורחים ומנסים למצוא חיבור בין המשתתפים, ועוד לא דיברנו על הילדים שמתחילים להשתולל, מחפשים רעיונות חדשים לתעסוקה, או אולי רק מושכים לכם בבגד, אמא, אבא, מתי הולכים? מכאן נולדה סדנת ציירי לך תכשיט. הכל התחיל לפני כ6 שנים, כאשר תכננתי לבת שלי את אירוע בת המצווה. היה ברור שנשקיע בעיצוב ובאוכל, אבל בנושא תוכן עלתה השאלה, איך מושיבים סביב שולחן אחד, סבתא, דודות ונכדים, ושכולם יהיו מרוצים. במשך שנות עבודתי הכרתי ועבדתי עם מגוון רחב של חומרי יצירה ואומנות. וכשגיליתי את המשטח הפולימרי המתכווץ, הוקסמתי והתאהבתי. הטכניקה המיוחדת שמתאימה לכל גיל, האפשרויות הבלתי מוגבלות של בחירת סוגי התכשיטים, תכשיט לבנות, מחזיק מפתחות לבנים, בחירת הדוגמאות והצבעים, ועוד בונוס, מיוחד לאמהות פדנטיות, החומרים לא מלכלכים. כל אלה מובילים לסדנה מוצלחת, שנותנת לכל אחד את המקום המיוחד שלו, הביטוי לכישרונות החבויים שלו, וגם יוצרת שיתוף פעולה וחיבור בין המשתתפים. וכשכולם מרותקים, כולם מרוצים, האווירה נפלאה, יוצאים עם סיפוק ותכשיט מדהים, היו בטוחים שאירוע כזה לא שוכחים. מתכננים יום הולדת, בת מצווה, מסיבת רווקות, ערב גיבוש, ערב נשים, אם ובת. רוצים להעניק ליקיריכם חוויה ייחודית? אתם יותר ממוזמנים להשאיר את פרטיכם כאן, ויחזור אליכם להתאמת סדנה בלתי נשכחת לאירוע המיוחד שלכם.